נורא. היו לה שני שרפרפים, כיסא ומנורה. היא חתכה לחלון וחצבה לסלון ותלתה שם תמונה והכניסה ארון. וחתול שיצאו דחברים הגידלה בפינה. ופתאום נסתיימה העונה. הלכה לאותה האישה לחפש לדירה חדשה. היא חקרה, שאלה, לא מצאה שום דבר, רק חדרון בתוך גזר ארוך, ארוך אבל צר. מעכשיו לא היה לה מקום לסלון, לא, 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 לא. ולכן היא חתכה מחצית הארון והכניסה רק רבע כיסא וחתול ושרפרף. מעצמה היא בקושי הצליחה לדחוף את האף. אישה אחת גרה בתוך אבטיח גדול נורא. היו לה שני שרפרפים, כיסא ומנורה. חכה לחלון וחצבה לסלון ותלתה שם תמונה והכניסה ארון. וחתול שיצאו דחברים הגידלה בפינה. ופתאום נסתיימה העונה. הלכה לאותה האישה לחפש לדירה חדשה. היא חקרה, שאלה, לא מצאה שום דבר, רק חדרון בתוך גזר ארוך, ארוך אבל צר. מעכשיו לא היה לה מקום לסלון, לא, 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 לא. ולכן היא חתכה מחצית הארון והכניסה רק רבע כיסא וחתול ושרפרף. מעצמה היא בקושי הצליחה לדחוף את האף. רום טורום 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 טורירירום טורום צפוף לי טורירית טירירום טורום כמה צפוף. זהו, נתן. מה? גמרת את הסלט? כן.